תקיפה מינית, אלימות מינית, היא אחת התופעות הכי רחבות בהיקפן, הכי חולות אולי בחברה הישראלית. אלימות מינית, למרות ככה גל הפרשות הציבוריות שאנחנו נחשפים עליהן בתקופה האחרונה, למרות הצונמי כמעט של פרשות שנחשפות, עדיין זו תופעה מושתקת, נעלמת באלף, נעלמת בעין. אנחנו לא מצליחים להגיע לרוב מקרי האלימות המינית לכל העבירות שמתבצעות בישראל בכלל וגם בשנים האחרונות. גם במקומות עבודה, הטרדה מינית היא עדיין חסם מספר אחד בשביל נשים להתקדם במקומות עבודה. זה נגע פושע שצריך להתמודד איתו. המשטרה מינתה אחראית למניעת הטרדה מינית רק לפני שנתיים, שלוש, מירי היבנר שיושבת פה. אישה מוכשרת, מתאימה, יודעת לבצע את התפקיד, אבל שכחו לתת לה סמכויות, מעבר לסמכויות של תמיכה, ליווי, הסבר, סמכויות שקבועות בחוק וקבועות בתקנות, לטפל בתופעה, לעשות הליך שעומד בפני כל אזרחית כשהיא נמצאת במקום העבודה שלה, ובמשטרה לא קיים. אם אני ניגשת להגיש תלונה על הטרדה מינית במקום העבודה שלי, המעביד שלי צריך לברר את התלונה, ובחירתי אם לעבור להפיק פלילי או לא לעבור להפיק פלילי. מה שאומר לנו המפכ"ל כאן, זה שעבור שוטרת הבחירה הזאת חסומה. הדברים עוברים להליך הפלילי, בין אם היא מעוניינת ובין אם היא לא מעוניינת, ונתקעים שם. אני בזמנו אמרתי, הייתי מוכנה לקבל שמשטרת ישראל, והמפכ"ל יודיעו באופן גלוי, שכל תלונה אנונימית שמגיעה למשטרה, בכל עניין של עבירה, כולל שוחד, כולל הונאה, כולל שחיתות, לא תיבדק. שזו המדיניות החדשה. אבל דווקא בהטרדות מיניות, דווקא בנושא כל כך קשה לבוא ולהתלונן עליו, במיוחד בתוך מערכת שכולנו יודעים, מערכת שבה ערך אחוות הגברים הוא ערך מאוד חזק. אני יכול לומר שמה שאנחנו, אני חושב, גילינו, ואני מעריך שהמפכ"ל והצוות שלו הורים לך, שבחקירות במח"ש, העובדה שנחשפנו לפלח כל כך משמעותי של הנגע והדרגות הבחירות, אנחנו דיברנו על זה גם בעבר, היא מצביעה על משהו מאוד עמוק, בגלל צפיפות הדרגות, מצביעה על שיטת תרבות מבחינה נורמטיבית בהתנהלות בפיקוד במשטרת ישראל. ובאמת, אני צריך להבין, היכולת של שוטרת להתמודד עם תוצאה של תלונה שלה נגד גורם שהוא בכיר ממנה בהיררכיה, שלא לדבר על הדרג הבכיר ביותר, היא בלתי אפשרית, בלתי אפשרית. לכן אגב, תלונות האנונימיות שאנחנו קיבלנו, הן היו הדרך היחידה לפצח את האירועים. בגלל המעמד שלך, בגלל האחריות שהיא על כתפיך, כל אמירה מצדך היא מכוונת והיא מכוננת, והיא בונה תרבות.